מה המצב אנשים? כאן לייזיבוי, והיום אני הולך לדבר על הפיגוע הרצחני שקרה אתמול, כלומר ב-22 במאי במנצ'סטר. אתם בטח מכירים את העיר מנצ'סטר מקבוצות הכדורגל המפורסמות מנצ'סטר יונייטד ומנצ'סטר סיטי, אבל מי שלא יודע, מנצ'סטר זאת בעצם עיר בבריטניה, באנגליה, ובו בעצם באותו לילה התקיים מופע של אריאנה גרנדה, זמרת, וכביכול, לפי מה שידוע לי ולפי מה שקראתי באתרי החדשות, נכנס מחבל עם פצצה לתוך ההופעה, ובמהלך ההופעה הוא פוצץ את עצמו ליד קהל של, לפי מה שידוע לי, היו שם לפחות 20,000 איש. כתוצאה מהפיצוץ נהרגו 22 אנשים, ויש 59 פצועים, בין קל קשה עד כדי אנוש. זה היה פיגוע התאבדות, מה שאומר שגם המחבל נהרג במקום כתוצאה מהפיצוץ. בין היתר בין ההרוגים הייתה ילדה שקראו לה ספי או סופי, אני מקווה שאני בעצם מבטא את השם שלה נכון, שהייתה רק בת 8 שנרצחה. בנוסף יש את המעריצה של אריאנה גרנדה, עוד מעריצה אחת שהייתה בין הנרצחים בפיגוע, שקוראים לה ג'ורג'ינה. עוד פעם, אני מאוד מקווה שאני מבטא את השמות שלהם נכון, אם לא אני מתנצל. שבעצם גם לקחה תמונה עם אריאנה, ואותה תמונה גם פרסמו באתר החדשות. האירוע הזה הוא לא קל גם לי באופן אישי לדבר עליו, בגלל שאומרים את מניין הקורבנות וגם את הגיל שלהם, חלק מהפצועים הם גם 16 ומטה, וגם חלק מההרוגים הם 16 ומטה, או 18, מה שאומר שהם בעצם ילדים, שיכול להיות שרוב ההרוגים בפיגוע הרצחני הזה הם רק ילדים, כאלה שלא ראו עוד כלום בחיים שלהם. ולחשוב שהם יכולים גם להיות ילדים בגיל שלי. כמו שאמרתי, אני בן 15, אני גר בחולון, ולחשוב שילדים ילדים בגיל שלי פשוט נרצחו בפיגוע, שרק המחשבה זה לא נתפס, זה פשוט לא נתפס. ומי שבעצם ביצע את הפיגוע הזה כביכול כנראה חייל של דאעש. השם שלו עוד לא פורסם, אבל בעצם הוא חייל של דאעש שכנראה גר באנגליה. הוא נשבע אמונים לדאעש, והוא שמע את הקריאות שלהם לביצוע פיגועים, והוא בעצם ביצע את הפיגוע. דאעש כמובן גם לקחו אחריות על הפיגוע וגם התגאו בו. נוסף לכך, מנהיגי העולם גם גינו והביעו תנחומים על הפיגוע שקרה. דונלד טראמפ צייץ ברשת החברתית טוויטר על הפיגוע וגם הביע תנחומים. אותו דבר גם נשיא רוסיה ולדימיר פוטין הביע תנחומים על האירוע. ובעצם הפיגוע הוא הפיגוע הראשון
בסדר גודל כזה של 22 הרוגים שקרה בבריטניה מאז 2005. עוד פעם, לי באופן אישי לא קל בכלל לדבר על האירוע הזה, אני אומר את זה גם בלב מאוד שבור, כי אני עדיין לא תופס שמשפחות ככה מאבדות את הילדים שלהם בפיצוץ. רק ככה, רק פיצוץ, וזה מה מפיצוץ בעצם, זה מה שלקח מהם את הילדים. זה לא נתפס. כמובן שדברים כאלה מזוויעים קרו גם בארץ, ואני חושב שזה גם ראוי לדבר עליהם, ואני גם מדבר עליהם. בוא נקווה שדברים כאלה לא יקרו יותר, לא בארץ ולא מחוץ לארץ. מה שאני מקווה שבעצם העולם יהיה מקום יותר טוב לי, לכל הצופים שרואים אותי בבית, וגם לכל שאר האנשים בעולם. אותו אירוע של הפיגוע במנצ'סטר, זה פשוט לא נתפס, וגורם להדק אגרוף ולכעוס שחיי אדם נלקחו ככה סתם. זה פשוט לא נתפס. אני מקווה שאנגליה, כלומר שבריטניה, אולי טיפה גם תתעורר מהאירוע הזה ותתחיל קצת גם להילחם בדאעש ובג'יהאד האסלאמיסטי בכלל. אני מניח, אני לפחות גם מקווה, שבריטניה תפעל נגד דאעש, או לפחות תיזום איזה מהלך אווירי נגד דאעש, כלומר שיטילו על הפצצות על המפקדות שלהם, או משהו בסגנון. וזהו, זה הכל, זה הסרטון של היום. אין לי הרבה מה להגיד. אני רק חייב להוסיף שבנוגע לסרטון הקודם, ששכחתי לציין את הסלפי שאורן חזן לקח עם דונלד טראמפ. רק יציין שאורן חזן, אני לא יודע אם הוא מטומטם, הוא אידיוט, אני באמת לא יודע מה נסגר עם הבן אדם הזה, אבל זהו, זה משהו קטן שהייתי חייב להגיד. אני מאחל לי, לכם הצופים בבית ולכל שאר האנשים בעולם רק טוב. כמובן שהלב שלי עם אותם משפחות שאיבדו את יקיריהם, ולא רק בפיגוע במנצ'סטר, אלא בכל פיגוע מזוויע שקרה בכל מקום אחר בעולם. כמובן גם בפיגועים שקרו בארץ. אני חושב שגם פיגועים שקרו בארץ לא זוכים לסיקור רב. גם בתוך קהילת היוטיוב הישראלית אפשר להגיד את זה. אני לא ראיתי הרבה יוטיוברים שמדברים על הדברים האלה, אבל אני שמח בעצם להיות אולי אולי יש יוטיוברים שאני לא מכיר וכן מדברים, אבל להיות אולי אחד מאותם יוטיוברים שגם ידברו על הנושאים האלה, ושבעצם ייתנו לזה מקום לדיון בחברה הישראלית. וזהו חברים, זה הסרטון של היום. סרטון לא קל, לא פשוט. אל תשכחו בעצם להירשם ולשתף, ונתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.